לעדכון בעקבות דבריו של הנשיא טראמפ על כך שארצות הברית ואיראן קרובות להסכם גרעין. מוריה אסרף, כתבתנו המדינית, ערב טוב. המתיחות בין ישראל לארצות הברית עולה בעקבות המגעים המתקדמים האלה. כן, דוריה, אנחנו יכולות לדווח על מתיחות הולכת וגוברת בין ישראל לבין ארצות הברית במהלך הימים האחרונים סביב הסוגיה הזאת. אנחנו מדברות הרבה על עניין עזה והמשא ומתן לשחרור החטופים, אבל המתיחות הזו להבנתי היא בעיקר סביב הסוגיה הזו שקשורה למגעים בין ארצות הברית לבין איראן על הסכם גרעין. טראמפ הודיע היום בקולו שארצות הברית קרובה לחתימה על הסכם, ואנחנו יכולות להוסיף קודם כל שזה תואם את המידע שהגיע לישראל ואת הערכות הישראליות. ועל פי המידע שיש בידי ישראל, כבר בסוף השבוע הקרוב צפויה להיות מוצגת על ידי ארצות הברית לאיראן טיוטה סופית של ההסכם, ועל פי הפרטים שיש בידי בכירים ישראלים, נכון לעכשיו הטיוטה הזו, ההסכם שצפוי להיחתם, רחוק מאוד מהדרישות הישראליות, רחוק מאוד ממה שישראל ציפתה וקיוותה שיהיה. אחת המחלוקות המשמעותיות שנמצאות על הפרק זה האם תישאר לאיראן יכולת העשרה של גרעין אזרחי. זה דבר שמטריד מאוד את הממשלה בירושלים, ועל זה מתנהל שיח מול הממשל האמריקני. أفعاد ساندرز إن القدرة على التخصيب داخل إيران تعني قدرتها على الوصول إلى القنبلة عندما تريد، فلا يجب أن تمتلك إيران مطلقا أي قدرات على التخصيب. إيفوس هانيمر: تخيل أن تشن إسرائيل هجوما على المنشآت النووية الإيرانية ثم تقوم إيران بالرد بقوة. هل يجب أن نتخذ القرارات بناء على العاطفة أم العقل؟ يوئيل: التهديد المستمر لإيران وتكرار كلمة إيران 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 تهديدات فارغة باستمرار. الجميع يعرف أن هذه مناورة. أولئك الذين يتحدثون كثيرا لا يفعلون شيئا. אבל תראי, אין ספק שקורים דברים שקשה להעלות אותם על הדמיון, אפרופו הציטוט המדהים הזה של טראמפ על אחמד א-שארה. מה יותר הפתיע אותך, שטראמפ אומר על אל-ג'ולני שהוא חתיך, או שבכיר סורי אומר לך, כן, יש מצב ויש שלום עם ישראל? תראי, הכל פה מתערבב עם הכל. אז אנחנו באמת, בהמשך לפגישה של טראמפ עם אחמד א-שארה בריאד, פגישה היסטורית, פעם ראשונה אחרי 25 שנה שנשיא אמריקני נפגש עם נשיא סורי, אנחנו שוחחנו עם עלי יריפאי, ולמעשה אחראי על מחלקת הדוברות במשרד ההסברה הסורי, כלומר איש ממשל על מלא מלא, יודע שזה כלי תקשורת ישראלי, ואנחנו באמת שוחחנו איתו מוקדם יותר, ממש אחרי הפגישה בין א-שארה לטראמפ, שבה טראמפ אמר ל-שארה, תצטרף להסכמי אברהם. בוא נשמע מה הוא אומר לנו. والله يعني هي سوريا تسعى إلى يعني إنشاء السلام في المنطقة. تمام؟ فنحن يعني لا يعني بصراحة كدولة نريد السلام، يعني لا نريد الحرب، يعني سوريا خارجة من الحرب. تمام؟ فلا نحن نريد السلام مع الجميع. וכמובן ישראל. مع الجميع بدون استثناء. כן, אז עם כולם ללא יוצא מן הכלל. עכשיו צריך לשים את זה במזוט. תראי, האנשים האלה, גם עלי יריפאי, גם אחמד א-שארה, בסוף זה איסלאמיסטים. זה אנשים שאחרי 7 באוקטובר היה מי שצהל ואפילו הביע הזדהות עם חמאס, צריך לשים את זה בקונטקסט הנכון. אבל בסוף נשאלת השאלה, האם באמת הכוונות שלהם, כמו שאנחנו רואים פה, אמיתיות? זאת שאלת $1,000,000. טראמפ, אני לא בטוח שטראמפ יש לו תשובה, אני חושב שמה שהוא עושה זה בעיקר בעידוד הפטרונים של אחמד א-שארה, הסעודים, הטורקים, הקטרים, וזה מה שדחף אותו לעשות מה שהוא עשה. כלומר, בסופו של דבר, עם כל הכבוד לפגישה הזאת, באמת התמונות היפות, הסיפור הגדול זה הסרת הסנקציות. בעצם זה ששיא האמריקני מסיר את הסנקציות שהיו מטלות כל כך הרבה שנים על המשטר הסורי, זה אירוע ענק. סיבה למסיבה בסוריה. סיבה למסיבה, ולכן באמת אתמול ראינו בכיכרות סוריה תמונות של דגל סעודיה, וגם תמונות של בן סלמן, תמונות של טראמפ ביחד. תראה, בימים האחרונים, דני, מתקיימת פגישה חשאית ומעניינת באזרבייג'אן. מן הצד הישראלי, ראש אגף המבצעים האלוף עודד בסיוק. מן הצד השני, גורמים טורקים ונציגים של המשטר הסורי החדש. ישראל, כך על פי פרסומים זרים, מנהלת בימים האלה משא ומתן בתיווך אמירתי עם המנהיגים של המשטר הסורי החדש, א-שארה, על הכנסת סוריה להסכמי אברהם. בישראל רואים בחיוב את המהלך של טראמפ בסוריה. זה עשוי, כך אני שומע, להוציא את סוריה מציר הרשע. זה יכול אפילו לשים אותה מתחת לכנפיים אמריקניות, וגם אולי לעשות משהו בהקשר הקשרים בין ישראל לטורקיה, שיודעים מורדות בייחוד ולא עליות באחרונה. אנחנו צריכים לזכור תמיד שגורלנו תלוי במה שאנחנו עושים. יש פה את טראמפ, יש פה מין איזו תחושה של מרירות, עצבות
במדינת ישראל, איך ישראל לא נמצאת בחגיגה. ישראל היא זו שאפשרה את החגיגה הגדולה הזאת. מה שאנחנו עשינו בעזה, לחיזבאללה, כתוצאה מזה בסוריה, והורדת הגנה האווירית, זה מה שאפשר את כל החגיגה הזאת. טראמפ, כמו איש מקצוע רציני, מנצל את זה לטובתו, בצדק, ומייצר פה את האינטרסים המדהימים של ארצות הברית. ישראל צריכה להתחבר לאינטרסים המשלימים ולעשות מה שאפשר לעשות. לא לדאוג. הם יקבלו עוד נשקים, גם קטר וגם סעודיה. בסוף, דרך אגב, אני אומר לכל החוששים לגבי היתרון הטכנולוגי. לצה"ל תמיד יהיה יתרון טכנולוגי. رافي كوهن: ترامب تسبب بأكبر ظلم لدولة إسرائيل. هل تريدون ترامب؟ هذا هو يريد أن يحول غزة إلى ريفيرا، فهو يقودنا إلى رسم أحادي الجانب للشرق الأوسط حيث لم نعد لاعبين فيه. لقد أصبحنا بلدا يتخبط في القذارات. هذه هي نتيجة أفعال نتنياهو الذي يركض وراء السلطة ويبيعنا من أجل مصلحته الشخصية. رحيل: صحيح أن ترامب سئم من نتنياهو، نحن أيضا سئمنا من نتنياهو. المشكلة هي أن ترامب وجد صديقا آخر أغنى وأصغر سنا وأذكى، وهذا الصديق لديه الكثير من الأصدقاء الأثرياء على عكس نتنياهو. ليزي: ترامب غبي جدا وكأنه طفل يبلغ من العمر 3 سنوات، يتم رمي الحلوى إليه فيصاب بالعمى. القائد الحقيقي عليه أن يحتقر الرشوة التي ترمى إليه. חבר'ה, הם מצליחים כי הם מכניסים את חצי מדינה למקלט. זה ההצלחה, הם לא התכוונו לפגוע. מבחינה, זה ברור. צריך לומר את זה. טיל בליסטי מתימן מכניס חצי מדינה. אני רואה את זה אחרת, מרקו. אני רואה את זה שתושבי מדינת ישראל, שמתמודדים עם אויבים מרים וקשים, ושטופי שנאה ומלאים בנשק, יש להם מערכת ביטחונית שיודעת לשמור עליהם. אז אם היינו 2 דקות במקלט בבוקר ויצאנו והלכנו אחרי זה בריצה לפילאטיס, לא קרה כלום. תאר לך שלא הייתה הזקה, והטיל היה נופל ולא הייתה מחלט. אני חלוק עליהם. כי אתם של הגברים זה הכל כבוד. לא. כן. לא, כי אני חושב שמדינה ריבונית, יש איזה... מה לעשות? אז מה אתה רוצה להפיל עליהם פצצת אטום? אני לא רוצה להפיל שום דבר, צריך לומר את האמת, לא להגיד שהם לא עושים. הם גורמים נזק. ברור שהם גורמים נזק. אתה יודע מה נזק? נזק יותר גדול זה כמה עולה לסכל את הטיל הזה. אז הכל ביחד. זה הון תועפות.